והפה שלך יורד צרורות כמו רובל שמפזר פצצות בלבבו של האחר וזה חוסר אליך כמו בומרנג המוקר לא מדבר אליי ממש לא מדבר סתות הבן מלך הדבר טוב לספר לי תנסה למצוא משהו טוב לשדר כי שון הרע לא מדבר אליי לא מדבר סטיקר על הפן השון הרע זה לא חבר השון הרע שקרן אמרה, זה התחיל לפני מספר חודשים, אבל זה התחיל קצת הרבה קודם. אני חושב שאני מכיר את רובכם. מי שלא, אני אציג את עצמי, קוראים לי דוד אלפרין, אני הבן של הרב רפאל אלפרין, זכרונו לברכה. הצעירים יותר זוכרים בטח כאופטיקה אלפרין, הבוגרים יותר הכירו אותו כאלוף העולם בהיאבקות חופשית, הוא אדם חמש בקראטה, והוא עשה המון דברים בחיים שלו. מעבר לזה שהוא היה אדם מאוד מאוד מיוחד, הוא חינך אותנו מגיל צעיר, מינקות כמו שהוא קרא לזה, לא לדבר רע על האחר. אהבת האדם הייתה אצלו ערך עליון, והוא לא היה מדבר רע על האחר, כך הוא השריש בנו מגיל צעיר, וזה חלחל, חלחל. לפני 10 שנים נקראתי לסיטואציה ששני אנשים קרובים אליי לא דיברו אחד עם השני מספר חודשים, בגלל לשון הרע, שכמובן היה מעורב בזה שקר, כמו הרבה פעמים. ואז החלטתי לעשות מעשה. ביקשתי מבני, שהוא חבר יקר והוא גרפיקאי, הוא גם פה הנסיך הזה. התיישבנו מול המחשב, אני זוכר שהתלבטנו בין לשון הרע אל תדבר אליי, לבין לא מדבר אליי. אבל היות אנחנו לא כופים על אף אחד, אלינו לא מדבר לשון הרע. אז עשינו לשון הרע לא מדבר אליי, וישר זה היסטוריה, 10 שנים, מאפו מאז, מצטים, חולצות, כובעים, קייטנות, בלי סוף של דברים. ואני חושב דווקא היום במצב, ברשתות החברתיות, שאנשים יכולים, ואני מתכוון לזה, להרוג, ממש להרוג דרך המקלדת. זה לא שאם אין דם, אז אין הרג. אפשר להרוג עם מילים. אז אני שמח לראות את ההירתמות הגדולה מאוד של כל האנשים שנרתמו לזה כדי להעביר את המסר של לשון הרע לא מדבר אלינו, כי אף אחד לא רוצה לדבר לשון הרע. אני חושב שזה נקודת שיא אחרי 10 שנים, אבל אם אני מסתכל קדימה זה לא הסוף, זה אולי הסוף של ההתחלה. אני מעודד מאוד מהמילים החמות ומזה שאנשים אומרים שבזכות לשון הרע, הם פחות מדברים לשון הרע, ומי שהולך עם צמיד כזה, זה מזכיר לכולנו לא לדבר לשון הרע, מי שאינו צמיד, אנחנו נדאג לו לצמיד. וכל זה לא היה קורה, כל זה לא היה קורה אם לא הבית החם שאנחנו נמצאים בו. אני רוצה להגיד תודה רבה לכם מיובל ולארנון תורן, וללא רינה המדהימה, מנכ"לית הקניון הזה, זה לא היה קורה. היא הרימה את הכפפה ובנדיבות לב היא עזרה להרים אירוע שאני בטוח יחלחל עוד הרבה זמן לאנשים לא לדבר לשון הרע. אני רוצה להגיד גם תודה לזאביק דרור שבסייעתא דשמיא ממש חיבר אותי לנסיכה הזאת שבצד שמאל שלי שמגיע לה המון כפיים, גם יש לה יום הולדת, היה לה אתמול יום הולדת, חילי סיוון, שהיא הפיקה, לא צילמה, הפיקה, ארגנה, תזזה שהיית את הארוחה הזאת. מי שצילם זה היה ניר,
שעשה את זה בכישרון רב, מלך אמיתי. באמת קצרה הגיעה מלהכיל, להגיד לכל אחד תודה רבה, כי עזרו לי לשנים האחרונות ויעזרו לי עוד הרבה.